שלום. איזה כיף. שלום לכולן. יו, אני מתרגשת יותר ואת, כאילו מה איתכם? אני מתרגשת. טוב, אנחנו עוד שנייה נתחיל לרכוש ולדבר על הפריטים. טוב, תראו, יצרו לנו פה דף שהוא רק שלי בטרמינל, עם כל המסות שאני הכנסתי לשם. נכנסה עם 70 ברמות בצבע צפארי. זה טופ מהמם שאני ממש אוהבת ויש לי אותו וגם המלצתי עליו, אבל... מעולים ללימודים, מעולים לעבודה, נכנס שם הכל. כל מה ששמתם בוונט, אתם אחרי זה יכולות להגיע לזה מהווישליסט. אז זה ממש מגניב, כאילו, אז תלחצו וונט, זה ממש מגניב. אני מלסתי עליה, הרי אתם תראות אותו, זה סמלת ביונסאז' הרי. והיא מהלפת. נעשה טיטוטה, ואז נסיים, ואני... יואו, היה לי ממש כיף. רגע, אני יורדת מהבמה, שנייה, וחצים פה כפיים. הנה, כפיים! אלופות, אלופות. וזהו, אני ממש ממש אוהבת אתכם, היה לי כיף בטירוף, לעשות איתכם קניות כמו חברות שלי, נשיקות. אוהבת אתכם בטירוף, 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 בטירוף. תשימו את הקוד קופון על הכל, זה ייתן לכם את כל ההנחה, ותהנו. Bye, whoosh.